יואב אבנרון מרשפון שבשרון, שמח להציג בפניכם את תוכנית שיחות הזום שלנו על ארץ ישראל. לא להאמין, זה החודש ה-45 לפעילות שלנו שהחלה בימי חרדה של מגפה עולמית, והנה אנחנו בימים מטלטלים. כשאני חושב על הקהילה שנוצרה כאן, מלח הארץ, באמת מבט אחורה על ההיסטוריה נותן לנו גם תקווה, ואני שמח שאתם איתי. אני נותן לכם סקירה קצרצרה, אחד לאחד על שמונת המפגשים, שתי אורחות, שני אורחים וארבע שיחות שאני אציג בפניכם. נתחיל עם גליה דורון. גליה, הספר שלך כאן מאחוריי, לטייל עם התנ"ך, לקראת חנוכה, מה ליהודית ונשים גיבורות בחנוכה. נושא המפות יסקר בפניכם בשתי פגישות עוקבות. מפות מספרות זה ברור, אבל מדוע הן משקרות? מפת מדבה כאן ברקע, החלק הראשון עד תקופת הרנסנס. מה המפה הזאת שנמצאת ברקע? אחר כך תוכלו להציץ התשובה למטה במאופך. נמשיך עד ימינו אנו על השימוש באמת המודרני במפות. משה רימר, שהוא האוצר של מוזיאון אלכסנדר לתולדות הבולאות, ייקח אותנו לסיפור שמסתתר במכתבים שנשלחו כמו זה שלפניכם. על חתום פאפה, תיאודור הרצל כותב לביתו הפעוטה פאולינה, הרבה מאוד סיפורים של אנשים מפורסמים ואחרים על גבי מכתבים של פעם. משה חרמץ כבר התחיל את הסדרה שנקראת אנשים עושים היסטוריה, דיברנו על מרדכי אנילביץ', והפעם חנה סנש וסיפורה, צנחה באירופה להציל את עמה ואת אמה. אני אקח אתכם לפרק השני, הראשון היה לפני שנה ויותר, תוכלו לקבל הקלטה אם תרצו, אפשר גם בלי. נביאים מספרים, אנחנו מהלכים לאורך רחוב הנביאים, אתם רואים כאן את הבתים והדמויות שנפגוש, באמת נוסטלגיה ירושלמית במיטבה. בקריסמס חנה בנטקובסקי תיקח אותנו לסיפור של בעלי הגלימות החומות, המסדר הפרנסיסקני שמאוד דומיננטי בארץ לאורך ההיסטוריה. אסיים את החודש הזה בשיחה על הריס קולט, עורך דין ניו יורקי שמוצא את עצמו ב-1933 בשבטה ומוצא ממצאים מעניינים. מדוע זה מרגש אותי תמיד הסיפור הזה, מרתק, ואתם מוזמנים. כל הטוב הזה תקבלו חברי קבוצת הוואטסאפ ישירות אליכם, ומי שרוצה להצטרף יכול פשוט לגגל יואב אבנאון, א' להירשם כאן ולקבל ניוזלטר חינמי שמדי פעם אני מוציא, וכאן איפה שיש את הלוגו של הזום להיכנס ולהירשם וגם לטייל איתי. גם למטה יש קישורים כך שלא תצטרכו לטרוח מדי. ובקשה אחרונה, חברה מביאה חבר, חבר מביא חברה, תחשבו על אדם אחד שיכול להיות שכל הסיפור הזה שהצגתי בפניכם יעניין אותו, ואשמח שתצרפו עוד להגדלת הקהילה. לימים טובים ומהר. תודה חברים.